עד לפני כמה שנים, אולי עשור, סברנו שנסתם הגולל על תנועות הנוער. זה סיפור של תקופת המנדט ואולי תחילת ההיסטוריה של ישראל, אבל לשמה, הרי לא מיישבים כבר גרעינים, קיבוצים בספר וכדומה. והנה מודיע בגאווה משרד החינוך שכרבע מיליון צעירים שותפים לפעילויותיהם של תנועות הנוער, והשיעור בעשר השנים האחרונות עלה ב-65%. זו באמת הפתעה. אז אנחנו מארחים את דני הירשברג, הוא מזכ"ל תנועת בני עקיבא, את סיגל פיין, שהיא רכזת הדרכה בתנועת השומר הצעיר, ואת מרים עווד מורד, רכזת הדרכה בכינים הערביים של תנועת הנוער העובד והלומד. אתם מייצגים שתיים מתנועות הנוער, אתה ואת, הגדולות ביותר. השלישית והראשונה בגודלה היא הצופים, אין להם נציג כאן. השומר הצעיר זה תנועה שמייצגת 4.5% נדמה לי מתנועות הנוער. יש עוד כל מיני תנועות קטנטנות, ביתר קטנטונת, מכבי קטנטונת. ולכל אחד יש צביון, ויש לה שרוך אולי אחר, ויש לה חולצה אחרת. מה מבדיל ביניהם אידיאולוגית? קודם כל, אנחנו כתנועת הנוער העובד והלומד, אנחנו, חשוב להגיד שאנחנו התנועה היחידה הכללית, שזאת אומרת שנמצאים בה, וביתנו, אנחנו אומרים כל הזמן את זה, שביתנו פתוח לכל נער ונער. זאת אומרת שאצלנו יש גם את הכינים הדרוזים, יש אצלנו גם את הכינים הערבים, יש מלא, ויש את הקיבוצים, יש את המושבים. בעצם אנחנו מגיעים לכל האוכלוסיות, באמת מהצפון. מה מספר בני הנוער הערבים שפעילים בנוער הערבים? אנחנו מדברים על כ-18,000 חניכים. 18,000? 18,000 חניכים ערבים. זאת תנועת הנוער הערבית הכי גדולה בעצם בחברה הישראלית. עכשיו, יש התרועעות במסגרת פעילות התנועה בין יהודים לערבים? כן, בטח. אנחנו, חשוב לי להגיד, גם התחקירנית כזה כששאלה אותי, אז היא עלתה את הנושא, שאנחנו מין חטיבה ערבית בתוך הנוער העובד והלומד. זו לא חטיבה ערבית בתוך הנוער העובד והלומד, אלא אנחנו חלק בלתי נפרד מתוך הנוער העובד והלומד. אנחנו מבחינתנו לוקחים אחריות על התנועה, כמו שהתנועה לוקחת אחריות עלינו כחברה ערבית. זה לא, זה באמת שיתוף פעולה שהוא כמעט מלא, למרות שאנחנו עושים את הפעילות המסוימת, הייחודית לנו, מבחינה תרבותית, מבחינה היסטורית, מבחינת ה... מה הם השירים שבהם פותחים את הכנסים או את הפעולות של השבט בוואדי ערה נניח? בוואדי, זה לא רק בוואדי ערה, זה בכל המקומות. יש את השירים... מה רפרטואר השירים? השירים זה חלק חשוב בהווי תנועות הנוער. מה אתם שרים? תשמע, בכללי יש לנו לתנועה, וגם כולל גם לכינים הערבים, אז יש את שני השירים באמת המרכזיים גם לנו, גם בתוך הכינים הערבים, זה אינטרנציונל. וגם השיר שחקי שחקי של צ'רניחובסקי, שבעצם זה גם ההמנון השלישי של תנועת הנוער העובד והלומד. ושרים את האינטרנציונל בערבית או בעברית? בערבית. או ברוסית? בערבית. בערבית? כן, חלק בערבית וחלק בעברית. ושחקי שחקי אפשרי בפעולת התנועה? גם וגם. גם וגם. יש תרגום ערבי לשחקי שחקי שאתם שרים אותם? כן. אנחנו השגנו תרגום שהוא באמת ראוי ומאוד יפה, ואנחנו עדיין, האמת, מתרגלים את זה, כי רק בוועידת התנועה העשירית שהייתה בחודש אוגוסט ב-2015, אנחנו הצבענו על זה שזה יהיה בעצם גם עוד המנון שהוא משותף. אבל באופן כללי, בחברה הערבית, גם כמיעוט, אנחנו לא, אין לנו כאילו סמלים של מדינה או איזושהי... זה, אנחנו חלק ממדינת ישראל, ככה שהטקסים והטקסיות זה משהו שהוא קצת פחות נמצא אצלנו בתוך החברה הערבית. אבל אנחנו כן מנסים לשתף את זה, ושזה יהיה באמת משהו שהוא שותף לכלל המעגלים.